שלום לכולם, אנחנו פה בביתנו הקאט והיום אנחנו נדגים את הווקס הזה שהוא במקור ווקס, תראה את המגבר שכולם מבינים על מה מדובר. הווקס הזה ווקס AC10C1 במקור, אבל כרגע הוא ווקס AC10 SRT, שזה מגבר שעשו אותו מ-64 עד 66 אם אני לא טועה, אני פירקתי את הכל מבפנים ושמתי לו מעגל פוינט טו פוינט עם רכיבים מאוד מאוד טובים. הכל הוחלף למעשה, למעט השנאי מתח שהוא נשאר אותו אחד. גם השנאי אאוטפוט הוחלף פה לשנאי הרבה יותר מסיבי, הוחלף הספיקר לג'נסן P10R, New Production Speaker, אבל על ניקו וזה מה שצריך להיות פה, מה שהיה שם זה בכלל משהו שלא שייך ולכלום. ותכף אתם תשמעו את היכולות של המגבר הזה. אז אנחנו נתחיל לנגן כמה צלילים, ומשם נמשיך אחר כך הלאה. דבר נוסף שרציתי להגיד, יש לנו כאן לוח בורד של תומר עם מלא אפקטים. כרגע האפקט היחיד, תכף תומר תראה להם את הבורד, שלא יגידו שלא הראינו להם. הדבר היחיד שעובד זה הפדל השמאלי התחתון, שזה הריברב. זה כל מה שיש, כל היתר בבייפס. זאת אומרת שאת כל האוברדרייב שאתם שומעים את זה, זה פאוור טיוב דיסטורשן, או אוברדרייב, קליפינג. זה בא מהמנורות EL84 שישנם כאן, כן? זה הפאוור טיובס. איזה רמקול שמת פה? יש בפנים רמקול של ג'נסן P10R, כן? שזה 10 אינץ' של ניקו, הוא 25 וואט, הוא New Production Speaker, אבל לעניות דעתי זה בין הרמקולים הטובים שג'נסן עושים בסדרה הזאת של ה-P, של הניקו, והוא גם המגבר המקורי, ה-Vox AC10 SRT, הוא בא עם פעמיים 10 אינץ' של סליישן על ניקו, ופשוט אין לנו נגישות לספיקרים האלה, אבל הספיקר הזה, לפי דעתי, עושה עבודה לא פחות טובה מהרמקולים ההם. ותגיד לי, מה ההשראה שהביאו אותך דווקא ליצור את המגבר הזה? סוג מגבר הזה, מסוג מגבר הזה, מאיזה שנים אלה? בין 64 ל-66, משהו כזה, של ווקס. GMI era. מה הביאו אותי לזה? חבר שלי שראה איזשהו קליפ, איזשהו משהו ביוטיוב, שני חבר'ה שמדגימים פט ודוג, הם מאוד מאוד ידועים. הם קורק סניפרס כאלה, הם מדגימים המון ציוד וינטג'י בעיקר, כל מיני לספולים, כל מיני טלקסטרים, כל מיני מגברים, כל מיני זה, והיה להם איזה
קטע שהם הביאו מגבר כזה מקורי, שהם הדגימו שהוא שייך לאחד מהם, אני לא יודע בדיוק למי, וזה פשוט, נפלתי על הרצפה מהסאונד, מהאוברדרייב, מהמגבר האומלל הזה, 10 ואט לכאורה מומללים, אבל אנחנו אחר כך נחבר את זה גם לספיקר, פה יש לי ספיקר של מרשל וינטג' 412 עם אלמנטים של G12H Heritage בפנים, ביג מגנט, heavy מגנט, ואתם תשמעו לבד איך 10 ואט האומללים האלה דוחף את הרמקול הזה, זה מעיף את כל החדר. 10 ואט מסתבר שזה הספק לא נמוך, זה הספק חזק, ולא הספק נמוך. במיוחד שמחברים את זה לרמקולים מאוד נצילים, יש מזה המון גודל, המון ווליום, פרזנטציה מאוד יפה, רזולוציה מאוד יפה, וזה מה שיודע לעשות רמקול גדול. עכשיו, זה לא הסאונד כמו שהיה במגבר המקורי, שהוא היה עם פעמיים 10 אינץ' open back cabinet, ו-412 הוא closed back, זה לא אותו סאונד, וקומפרסיה שונה. המגבר הזה במקור בא עם גב סגור, עם איזשהו פתח עברור אחורי, מה שנקרא phase inverter, אקוסטיק phase inverter מאוד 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 קטן, ולא היה לו איך להתקרר, לא כלום, וזה גם סתם את הסאונד. אז אני פתחתי אותו מאחורנית, ותכף הוא יראה לכם את התמונה של איך זה נראה מאחורה. אל תיגע רק זהו, אתם יכולים לראות שהחלק התחתון הוא חתוך כדי לפנות שם המקום, כדי שגם יהיה לנו סאונד החוצה וגם קירור יותר טוב, כי זה מושך אוויר קר והוא יוצא מהפתח העליון הזה, שזה הפתח הקירור של המנורות האוטפוט, או של כל המגבר למעשה. אז זה מה שקורה פה. זהו, אנחנו ננגן עכשיו עוד קטע נוסף. אתה יכול להדגים לנו את הוויברטו? כן, אנחנו נדגים גם את הוויברטו. אני פשוט אנמיך קצת טיפה, כי אני רוצה קלין סאונד יותר. ויברטו מנורות, כן? וכמו שאתם תכף תשמעו, אין ויברטו, כן? יש פה פוט סוויץ', יש לנו מתחבר הפוט סוויץ', וכמו שאתם שומעים זה מיד מתחיל לעבוד. הוויברטו יש לו שליטה על העוצמה שלו, או אינטנסיטי, או דפט, כל אחד קורא לזה משהו אחר, ועל הספיד, אני אדגים תכף. ככה, כן. עכשיו, זה העוצמה, אני מוריד את העוצמה, בקושי מרגישים, אני אעלה בהדרגה, וזה המקסימום, וזה המהירות. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אעשה איזה קטע שיש בו ויברטו וריברב. נעשה משהו של פלויד.
כי המגבר הזה, הוא יודע להיות גם מאוד מאוד עצבני, וככל שמעלים את הגיין, אנחנו כמובן מקבלים יותר power tube distortion, ומעל מספר מסוים נגיד בגיין, מעל 5-6, אנחנו מקבלים יותר קומפרסיה, אבל ווליום יותר אנחנו לא מקבלים. זאת אומרת שזה המקסימום קלין, headroom מתחיל להיות קומפרסיה, ואז זה לא משנה איפה אתה שם את הכפתור, כל מה שאתה מקבל זה יותר קומפרסיה, אבל אין יותר ווליום, כי אין יש מאין, כן? אנחנו לא יכולים לעשות מ10 ועד 13 ועד. זה לא ניתן לעשות. ותכף אני אדגים את הקטע הספציפי הזה של ה-overdrive, כן? נשים פה, זה משהו כמו שעה 11 נקרא לזה ככה, ונשים פה, הוא נורא דינמי, כן? בקושי נוגע במיתרים, כן? אני לא משחק עם הווליום, לא שיחקתי פה עם הווליום, זה רק הכל באצבעות. אמרתי שאפשר לחבר את זה גם לקבינה חיצונית, כן, נכון? אפשר לחבר את זה איזה קומבינה עשית שאפשר? יש שם חיבור מיוחד בתוך המגבר שמאפשר או את הרמקול הפנימי במקור, או כשמחברים PL ספיקר קייבל, הוא מנתק את הפנימי ומחבר את החיצוני, מה שאנחנו מחברים. במקרה הזה זה 8 אום, כי השנה יש 8 אום וגם הרמקול הפנימי הוא 8 אום, והבוקסה שאני מחבר 4.12 היא 8 אום, לעומת בוקסות אחרות שיש לי שהן 16 אום. זאת ספציפית 8 אום, אני פשוט יוציא את ה... אקח את זה, יש שם את ה-PL הזה מאחורי חפצה שמאל למטה. ברגע שאנחנו מחברים אותו, אנחנו מקבלים את זה. מקבלים חיה אחרת. טוב, התחברנו לקבינט 412 של מרשל, הוא מ-early 90s, אני חושב שזה אחד הרעישים הראשונים שלהם. הרמקול אין לו את האלמנטים המקוריים כי לא אהבתי אותם. יש בפנים אלמנטים של G12H Heritage, made in England. הם משנת 2000 אני חושב שהם מספיק broken in, הם כבר יש להם תרקות והכל, הם לא חדים. והם 30 ואט RMS כל אחד, יש פה 4 כאלה, זה 120 ואט בוקסה, 8 אום. וכרגע המגבר שלנו מחובר בחיבור המיוחד הזה לספיקר החיצוני, כן? שימו לב שהמגבר העוצמה שלו לא משתנה, זו אותה עוצמה שהייתה קודם, 10 ואט. אבל מאוד מאוד חשוב לאוזן, אנחנו לא יכולים בתור בני אדם, אנחנו לא יכולים למדוד ספק או ואטים באוזניים שלנו. אנחנו יכולים להרגיש Sound Pressure Level, או Sound Pressure Level על האוזן האמצעית שלנו. ככה זה מתורגם לנו במוח, העוצמה, כן? הרמקולים האלה הם יותר נצילים והם גם 4, אז זה מוציא המון רעש נקרא זה, המון עוצמה גדולה. לדוגמה, גם הסאונד כמובן אחר, כי הם רמקולים קרמיים, הם בקופסה סגורה, closed back, יש הבדל, ולכן הסאונד שונה גם. אבל האופי נשאר אותו דבר, אני אדגים כמה דברים, מה שעשיתי גם קודם. למשל, ההונקי טוק הוא...
דרך הבוקס 412 שנמצאת שם. אני אדגים קטע נוסף של מה שעשיתי גם קודם, של All Right Now, של Free. עכשיו אנחנו נעשה עם הוויברטו או בלי הוויברטו, נעשה קלין. מצב אמצעי, דרך אגב, הצעצוע הזה זה נולד בתור 1954 לספול ג'וניור, ועבר קונברשן ל-1960 ברסט. הפיקאפים מ-PFים מ-57, שזה עוד עדיין על ניקו 2, כל הכפתורים הם 1960, ההרנס בפנים, כולל המפסק והכל הוא 1959, המותחנים הם גרובר 59, וזה מתחיל להיות מאוד מאוד חשוד כמו גיטרה של ג'ימי, כי החנות שעשתה את הקונברשן עשתה לג'ימי פייג' את השלייף על הנק לסלים טפר, וזה מה שיש כאן. הגב לא נגעו, כמובן שהיו צריכים לעשות את זה ואת זה, אבל הגב לא נגעו, כמובן שמו טופ, הסטופ טלפיס והסטאדים הם מ-54, טיונומטיק מ-61, וכמובן יש לי את הקייס המקורי עם 59 ליפטון, גיטרה מטורפת. עכשיו, אני חושב שמגבר כזה מגיע לו הדגמה עם גיטרה מכובדה, ועכשיו אנחנו נעשה הדגמה של קצת קלין. הסאונד פשוט הוא ענק, כן? ונעשה את הוויברטו. זהו, איך נהנית בכל התהליך הזה? כן, כן, זה היה, לא היה, המעגל עצמו זה לא מסובך לי, הבעיה היא, המבנה של הדבר הזה, תומר אחר כך יעלה את התמונות האלה, יש את כל התמונות, של איך למקם את זה ואיך לשים את המנורות, אני לא אתחיל להיכנס להסברים עכשיו, אבל היה די מסובך לעשות את זה, כי הוא לא עשוי, השאסי הפנימי, המבנה, המרכב הפנימי, לא עשוי בצורה קונבנציונלית כמו הרבה מגברים שאנחנו מכירים, אלא היה על זה כל מיני התקנים כאלה של מעגל מודפס וזו צרחה צרורה. אז זה היה סוג של אתגר רק להתגבר על הבעיה המכנית הזאת, נקרא לזה ככה. הבעיה החשמלית היא לא, המבנה הזה, לי לפחות זה לא קשה לי, אני עושה את זה די טוב, כן?
אבל המכניקה פה זה פשוט קטסטרופה. הייתי צריך לעשות פה הרבה מניפולציות, נקרא אימפרוביזציות, כדי שהעסק הזה יעבוד. ובסוף, ברוך השם, זה הצליח וזה עובד. יופי. תודה נחום על כל המאמץ והעבודה הנפלאה. תודה רבה.